צמיגים כמו שיש לנו, או המקסיס או הדורו, הוא היה עולה. אלי! מסביב! אופיר, מסביב! ידעתי שמעלה את זה פשע. טוב, איזה פתיחה? 10. כן, לגמרי. 10, ברור. תשמע, אם לא היה מים עכשיו, זה לא היה רטוב, לדעתי היה עובר את זה. הוא לקח אז את המעלה, אתה זוכר את המעלה שהוא לקח אז בעינו? איך קראו לזה? קריית יערים. לא הייתי... וואי, תקשיב. אתה לקח אותו? בנם תותח, הוא ואח שלו, שניהם, ככה כמו שהוא יושב עכשיו. ככה עלו? תעלה, תעלה אבן! אין מצב או לא, אין. איפה זה נגמר? אין, אולי יעשה. אל תדאג, אל תדאג. שי, אני מצלם, שי, אל תדאג! אופיר! אופיר, אולי ננסה את הרעיון עם הכבל מקדימה? וואו, משוגע. אני חייב לרדת רק כדי לצלם אותו ככה. אל תעצור, אל תעצור! תחזיק אותו! תחזיק אותו. עכשיו הוא היה כמה בסלטה. היה שנייה לפני. תזכור שאתה צריך לברוח חצי דק כשהוא בא. צריך לברוח בכלל. לא, טל, יש לך פה עוד מדרגות יפות. פה, הנה, זהו. אם הוא בא ברייס, עובר אותה. אל תעצור, אל תעצור. יופי, יופי, יופי! בן אדם הכי משוגע! הכי משוגע שאני מכיר. אין, הבן אדם עלה. כל הכבוד, יפה מאוד. וואו.